מה קורה חברים? כאן טיילור ואני כאן כדי לבשר לכם שהגעתם לבלוג הכי חם בעיר. אז מה לעשות די? בואו ונשאל את בן. את בן. את בן. אני עצוב, טי. מה קרה? מה קרה, בן? לא, באמת, עכשיו אני ממש עצוב. רבתי עם אמא שלי, אמרתי לה שאני עוזב את הבית ואני לא יודע עכשיו אם לחזור או לא לחזור. מצחיק מאוד, אתה לא יכול לחיות בלי הכביסה של אמא שלך, בלי האוכל של אמא שלך. דבר ראשון אני כן יכול, סבבה? דבר שני, לך שאני רוצה לדבר עם הצופים לבד. תקשיבו, שלומי, צריך שגם אתה תשמע. באמת עזבתי את הבית, אחי, באמת עזבתי את הבית, וארגנתי הפתעה גם לך. אשמח, איזה? ארגנתי גם לך הפתעה וגם לטיילור הפתעה, כדי שנוכל לעשות ולוגים יותר טובים, יותר איכותיים. אנחנו לא סתם פה, אחי. בוא תראה להם את המקום. בואו, תראו את המקום שלי. טיילור, בואי גם את. אבל כבר היינו פה פעם. היינו פה באחד הוולוגים שלנו. היינו פה באחד הוולוגים. שימו לב, כמו שאתם רואים כאן, אתה, טיילור, הצופים, יש כאן מלא בניינים גדולים, השכונה הכי מטורפת בתל אביב. ואתם מוכנים לזה? טיילור, תזניקי אותי בשלוש, שתיים, אחת. שלוש. שתיים, ארבע... אנחנו עוברים לגור כאן! לגור כאן! כאילו, טיילור, לא, יש לך בית ספר, אבל את יכולה להיות איתנו כאן ולצלם את הוולוגים כאן. שלומי? תגיד, זה מטורף, אתה מבין את זה? זכרת, שלומי. לא, זה לא חרטה, זה באמת. שבועיים בערך מי שהתחלנו את הוולוגים עובד על זה. בקשרים, עם הזאתים, המתווכת, הדירות, באתי כבר לראות דירה. הצבנו אותה גם, יש כבר רהיטים. רק חסר את האישי קטן שלנו. אתם רוצים לראות את הדירה? אני אלהב שיש את זה. אתם רוצים, אתה רוצה שירות מנהל החדש שלך? אתה צריך להתלהב, למה אתה תלהב? אני אדיש תמיד. אין אדיש תמיד. תתלהב! שלומי, שלוש. אני תמיד אדיש. תהיה מתלהבים, שלוש, שתיים, אחת, תתלהבים. כל מי שרואה את הוולוג הזה עכשיו ורוצה לראות איך הדירה שלנו נראית, שייכנס למטה, תן מכה שם לדינג של הפעמון, יפעיל את הסאבסקרייבס, הפוך. אתם מוכנים? אתה מוכן? זה הסיום, זה הכניסה לבית שלנו, לבניין. כמו שאתם רואים, יש כאן כמו שומר בלתי נראה לי שפותח את הדלת. אנחנו ניכנס, אתה חושב שאני צוחק איתכם? זה ברור שזכרת, אני לא יודעת איך נכנסת לפה. אחי, אתה חושב שאני צוחק? את האמת. כן, אני צוחק. אני אומר לך, יש לך, זה שלנו, זה שלנו. בוא תראה מה יש לך בדירה, דפו. אני מתפלל למה השומר לא עצר אותנו. ברור, כי הוא מכיר אותי, עליתי פה כבר, אחי. אני אומר לך, הגנתי את זה מאחורי גב שלכם. כן? אז למה לא פותחים לך? בוסטד. אני לוחץ כאן. זה לא פה, טיפש, עובדה שאתה לא יודע. לוחץ פה? אני חדש פה, די. זה בן, הדייר החדש. זה בן, הדייר החדש. אמרתי לך. עוד לא הגענו לדירה. ידעת, זה רק תוספות, עריכה... את עוד לא מאמינה לי, את לגמרי לא איתי. אתם לא מאמינים לי עדיין. רק בלילה שנשאר פה אתם תאמינו. שלומי נשאר. טוב, יודעים מה? אין לי כוח להראות לכם ככה, אני מרגיש כמו מתווך. בואו נעבור למנטז שלומי, אבל תמנטז את החיים של הבניין הזה, גם אם אתה חושב שאנחנו לא גרים פה. בסדר? כן, אנחנו במנטז! אני ואתה הולכים לישון פה, את הולכת לצלם פה את הוולוגים, אבל אתה הולך לישון איתי, זה הבית שלך החדש. תראו, לא מאמין. ברור שלא, למה שנאמין? את גם לא מאמינה? למה שנגור בלב של אביב בדירה של... תגיד, זאת שרון המתווכת. היא הולכת לספר לכם את כל האמת לגבי הדירה הזאת. שרון, תקשיבי, אני כאן בתוך הדירה, ויש איתי את שלומי וטיילור, שהם איתי בתוכנית של הסרטונים ושל הוולוגים, והם לא מאמינים לי. שמע צבא, תגידי להם ככה ש... ובהזדמנות זה אני גם רוצה להכין לך המון בהצלחה. אני יודעת שאתה תעשה המון תכנים מהממים ומוצלחים, אתה בחור מוכשר, ושיהיה לך רק טובתו. לקחת דירה מהממת. תודה, תודה חיים שלי, תודה, אוהב אותך. הרגנתי הכל, יש דירה, הולך להיות ולוגים מטורפים, רק חסר לי דבר אחד. כמו שאתם רואים, יש טלוויזיה, יש ריהוט, דאגתי שיהיה מרוהט, אבל חסר לי פה טאץ' אישי. ככה שהרגנתי לנו משימה. כל אחד צריך לתת מעצמו טאץ' אישי. עכשיו אנחנו נוסעים לשוק הכרמל כדי לבחור דברים אישיים לבית. כל אחד מקבל תקציב של 100 שקלים לקנות מתנה אחת. אם יש לכם משהו ביותר, תגידו לי ותשלמו את זה בעצמכם. אבל כל אחד משלם על השני. למה אתה צריך להתאגג? את רוצה כף? תחי כף. אל תחזירי לי. שלומי, אתה קונה לי מתנה לכבוד הדירה, אני קונה לך מתנה לכבוד הדירה. את קונה לשלומי מתנה לכבוד הדירה. שלי הכי מעפה, אני אקנה לך... לא משנה, חברים, נתראה בשוק הכרמל, אוהבים אתכם! טוב, אז ככה, הגענו לשוק הכרמל בתל אביב. חצי שעה לכל אחד מאיתנו להביא מתנה אחד לשני. תפתיעו, תהיו מקוריים, סבבה? רגע, אני לשלומי. כן, שלומי, לי ואני לך. אוקיי.
תהיו מקורים. סבבה? התחלנו. היי, ביי. למה עשינו את זה? אין לי מושג. יאללה. מה נקנה לטיילור? אוקיי, אז ככה, אני אגיד לכם מה אני הולך לקנות לבן. זה הולך ממש ממש להרגיז אותו. מה אתה מוכר? כן, אתה הרוג אותי. כמו שאתם רואים, הכל כבר סגור, אבל אני כאילו עדיין מסתובבת פה ומשחקת אותה כאילו אני קונה כדי שהם לא יחשדו. אז הדבר הראשון שאני אקנות לו זה את הדבר הזה. מה קורה אחי? אני צריך מתנה למישהי. היא בלונדינית והיא מעצבנת ממש. חבל שמרגיע. מה התקציב? 100 שקל. 150 יש לך? אין לי 150, יש לי 100. גם אני לא, גם אם יש לך ב-50 יותר טוב, אני אשמור לעצמי. מצאתי את המתנה השנייה שרציתי לקנות לו. הם לא יודעים שאני בעצם את המתנה שלי כבר קניתי, וזהו, ואתם תגלו אותה בהמשך. יש לך מוט סלפי? כמה עולה הבנדנה האדומה הזאת? תעשה לי ב-5. יאללה, מה יש ב-30-40? איזה קבוצה לנו. טוב, יודע מה, נשקיע בה. נו, סבבה? כן. קודם, קנית? כן. קנית? מה קנית לי? פותחים בבית. יאללה, אני אגיע הביתה. לא, שנייה, אני רוצה להגיד משהו מצחיק. תנו לי, משהו מצחיק. הגענו הביתה. שלומי, מה שהבאת לנו, אחי? אני רוצה לומר, מה קנית לי? המטרה שלי לא כזאת טובה, אבל. מה קנית? איזה מבאס אתה, אבל. בגלל שאת אוהבת לשיר, ואת לא כזה טובה בזה, אז קניתי לך מיקרופון. יואו! יואו, בספר תורה שאני ראיתי את זה בדוכן, ואני אמרתי שאם אני הייתי צריכה לקנות לבן, זה מה שהייתי קונה לך. באמת לא עובד. אתם תראו אחרי זה, נו. איפה הזגית שלך? לא ביותר. אחרי זה. שלומי, מה אתה קנית לי? אוקיי, תבין. המתנה שאני קניתי לבן, היא מתנה שהוא מאוד יאהב. אני חושבת שאנחנו צריכים להתרחק. אני אקריב את המצלבה למה שקניתי לבן. לא תיגע עדיין. אבל זה חי, שלומי, או שהמטת את זה? תעצום עיניים, תעצום עיניים, תשיט יד. תעצום לך, תראה לך בחיים בעצם. איזה רמה אתה, איזה רמה. זה תולעים, מה זה? איזה מלך אחי, היית צריך לקנות מתנה לבית החדש, משהו מסמל סמליות. ברור. זה הכי מסמל סמליות שזה הבית שלנו. יאללה. לא, זה מה שכיסה את זה. קנית לי שקית. אני מתרחקת ממנו. יש עוד משהו בפנים, אם זה לא מספיק לך. אחי! יש עוד משהו בפנים. מה קנית לי? נדע מה קנית לי! תתקן מה יש לך בפנים. אחי, אתה קנית לי תחפושת של קווין ורז, מיכל אותך. כן, הוא רואה שקווין יותר טוב. כן. לפחות אם כבר אני שם, אז בוא נעשה חיקוי. תראה! תראה, אדוני! תראה! תראה, רז! תראה! לא, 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 לא! עליה! לא! לא, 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 לא! רז, תראה! תראה, רז! רגע, תאכל אומר קרישה! אני קרישה בשוק! יאללה, ממשיכים, נקי! אז סתם שקרן, כי אני ניקיתי את זה. יו, איזה שקרנית! אני חייבת להודות שהמתנה שלי היא לא רק לך, שלומי, היא גם לך. מה? היא גם לי. אבל הייתם בואו לקנות, אמרנו לקנות רק לשלומי. נו, מה, לא קנית? אוקיי, אז היא מחכה בדלת. יו, אני מתרגש. מוכנים? יו! יו! מה זה הדבר הזה? שלום חיים שלי, מה? יו, איזה דבר הזה, אמא. מאי, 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 מה עוד הדבר הזה? לא מאמין, הספקת. הוא בעיר החדש. מתי הספקת? מתי זה אימא, מה זה הדבר הזה? נו, אני שלי, אימא, יפה שלי, אימא. יו, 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 מה זה הדבר הקטן הזה? איך קוראים לו? אתם תמצאו השם. אנחנו נמצא לו שם. יו. אני בוחרת את השם. אני בוחרת. אני בוחרת את השם. שלומי בוחר, אני בוחרת. מה אתה אומר? טוב, יאללה, אני בוחרת. טוב, אז הגענו לסוף היום. איזה יום מטורף זה לו. שוב פעם, יום מטורף. לא יודע איך כל יום מתחיל. ותראה איזה מתנה הבאת, שולי כזה קצין הרש. יש לנו חבר חדש לבית. כל יום מתחיל בקטן? כאילו, בדברים הכי קטנים? ונגמר בקטן. ונגמר ב... עוד יותר קטן. צבא, וכלב, ודירה. לא, דירת האמת ידעתי, סליחתי את זה הרבה זמן. בקיצור, חברים, זה היה הוצאת בדרך למסע שלנו אל החלום. הנסיכה שלנו אתמול שמופיעה כאן למטה על המסך. אם אתם רוצים להיות הנסיך או הנסיכה שלנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לייק, תגובה, סאבסקרייב, להפעיל את הדינג, אנחנו קוראים את כל התגובות שלכם. ואנחנו נתראה כאן גם מחר. רגע, רגע, הבנתי לכם הפתעה שחשבתי לקחת תוך כדי. לא, בקטנה. עוד כלב? לא. אני רוצה שיקראו את שם צבא, אני אמרתי שאתם לא רוצים. אני מוכן להתפשר ולתת לקהל להחליט איך לקרוא לשם. רגע, בוא ניתן להם את האופציות. שלומי, מה אתה רוצה? אני מעדיף שלא לקרוא לו. אני אומר צ'אמפ, מה את אומרת? אני רוצה, אני אתן עוד שתי אופציות, אחד במקום שלומי. צ'אמפ, טוי, צ'וני. צ'אמפ, טוי או צ'וני. אתם מחליטים בבית, חברים. כבר אחרי שיעלה הוולוג אנחנו נקרא את כל התגובות שלכם בוולוג הבא. כבר נדע איך קוראים לה. או שלא נתאפק ונכריז בסטורי, אז כדי שתעשו לנו עוקב שזה כל החשבונות שלנו למטה בתיבת המידע. אנחנו אוהבים אתכם ונתראה בכם.